אחרי פגרת הנבחרות הגיע הזמן לחזור אל הלחם והחמאה, הישר אל מאבקי ההישרדות הקשוחים. היום אנחנו נעקוב מקרוב אחרי מאמציה של מכבי פתח תקווה, שלמרות שיפור משמעותי בתקופה האחרונה, פותחת את המחזור כשהיא עדיין מתחת לקו האדום. מיד הקבוצה של ניר קלינגר פוגשת את הפועל חיפה, שהחלה את העונה הזו עם הרבה תקוות וציפיות. אבל עכשיו, היא עסוקה רק בלשמור על הכבוד והמסגרת הקבוצתית, עד לחצי גמר הגביע. אנטוני, עכשיו הטעות, ומכבי פתח תקווה תוכל להניש, זה בדיוק מה שהיא רצתה. וניקולאסקו ברשלנות בועט החוצה. לרגע הזה חיכתה מכבי פתח תקווה ואפשרה להפועל חיפה להניע את הכדור. הגיע הטעות, וניקולאסקו ברשלנות. ליואיץ' שואף את הטווחים האלה ובועט אל המסגרת. לא בצורה שמסכנת את ינקו, אבל רואים כבר ביתה לשם. אושבולט נותן את זה הצידה. טוויטו. יואיץ' מגיע, איזו הצלה של ינקו, הצלה כפולה של ינקו, ותורג'מן כובש. זה היה באוויר, זה מגיע. 1-0 הפועל חיפה. הפועל חיפה. 1-0 הפועל חיפה. אחרי שני הצלות גדולות מאוד של ינקו, הוא הציל שני שערים בטוחים, בביתה השלישית לשער הובקע השער, ואני לא מבין איך ההגנה נותנת אפשרות כזאת להבקיע שער אחרי שני הצלות גדולות של השוער. זה פשוט מחדל ענק של הגנת מכבי פתח תקווה. האירוע אבל נבדק בוואר. איך יכול להיות נבדק שם? בוא נראה, בוא נראה האם השחקן ששופף שם על הדשא ליואיץ' מעורב במהלך או מפריע למהלך בזמן שהוא שוכב על הדשא. אין פה, פה אין פה נבדל, פה אין נבדל. אני גם חושב. אין פה נבדל. אבל השופט, מה אומר השופט? פוסל. פוסל בטענת נבדל. מודה, לא הבנתי. ליואיץ', ליואיץ' עובר, מנסה בימין, ועכשיו הכדור שפנים ושוב הדגל מונף. שוב תורג'מן כובש, שוב תורג'מן בנבדל, הפעם נראה שהוא היה בנבדל. צודק, צודק. אני צעקתי לפני שראית הדגל, צעקתי נבדל. בוא נראה רגע אבל את הניסיון הזה עכשיו של ניקולאסקו עם מצב טוב. ניקולאסקו משאיר את זה לאינברום, לא ראינו ממנו יותר מדי במחצית הראשונה, אולי בשנייה אינברום בועט ונבלם לקרן. סוף כל סוף רואים את אינברום. עידו שחר עם כדור הקרן. והנגיחה! וואו, מצב נהדר שם של דיניס כמדומני ולויטה במקום. בנדה מול ואבא. קשה לו לבן ואבא. עידו שחר עכשיו נכנס ושחר בועט. לא, משם. מזווית קשה. מזווית קשה מאוד, חייב לחפש מסירה בתורה לגול משם השחר. גילה את כמות האיומים שלה גם למסגרת במחצית השנייה. עכשיו היא חותרת לעוד אחד. בנדה משתחרר, בנדה נבלם. האם הייתה שם נגיעת יד? בכל מקרה ניקולאסקו בועט החוצה. עוד התקפה. וכולם משוכנעים שהייתה שם נגיעת יד שהסיטה את הכדור של בנדה. והנה הכדור של יואיץ' והנגיחה של אנטוני. הנה אתגר ראשון שעומד בפני ינקו במחצית השנייה, אתגר שהוא צריך לקחת, הוא לוקח. שחר נבלע, ועכשיו אזולאי לא רחוק, יש לו בעיטה נהדרת, אבל הפעם הכדור לא מוצא את המסגרת. אבל פתח תקווה ממשיכה לשלוט במשחק. כן, כן, כן. בוא נראה את נועם כהן, ממן מבקש את הכדור קדימה, נועם כהן הולך לבד ומוציא שם רוחב, והנה מצב נהדר להפועל חיפה. המצב הראשון. מהראש של תורג'מן, קצת מעל המשקוף. ועכשיו זה יכול להיות מסוכן. חמישה שחקנים של מכבי פתח תקווה, הוא וראשם עידו שחר. יתרון מספרים מסוכן, האם מכבי פתח תקווה תעניש? הנה הדני עם ההזדמנות, הדני, הדני משאיר, ועכשיו עידו שחר נבלם. עוד ניסיון! לא יאמן איזו הצלה של לויטה! ואם ראינו את ינקו במחצית הראשונה עם הצלה כפולה מופתית, כאן אוהד לויטה גורם לכל אוהד של מכבי פתח תקווה לתפוס את הראש ולא להאמין.
לא להאמין. סיום המשחק לראשונה העונה, מכבי פתח תקווה מסיימת משחק בטייקו אפס, והאיש הזה ניקולאסקו יכול היה להיות הגיבור של מכבי פתח תקווה היום עם החמצת ענק